מה זה על הגל? על הגל זו חוויה. אנחנו רק רוצים לראות את החיוך על הפנים של האנשים, זה הדבר שמביא אותנו לעבודה. יש אחלה דינמיקה חברתית, כל אחד ואחד מהם. כבר אני מנסה כמה פעמים, ובסוף הצלחתי. להריח קצת את החול, להיכנס למים המדהימים האלה, לגלוש, ליפול, להירטב, להצליח. היה מדהים, חוויה משוגעת, פעם ראשונה שאני נכנס לים וגולש קדימה. קודם כל הצלחתי לעמוד, זה היה שמח מאוד, וכל החוויה פה עם החבר'ה, המדריכים, ההפקה, נהדר. על הגל הוא עסק חברתי. אנחנו מאמצים את עמותת הגל שלי ומעסיקים את בוגרי המצטיינים כעוזרי מדריך. זה בית, זה משפחה. כל דקה עוזרים לנו, לא משנה, גם אם אנחנו נופלים, הם לא מתייאשים, אפילו שאנחנו מתייאשים. באמת לא חושבת שיש מישהו שזה לא מתאים לו. זה לבוא עם חיוך לעבודה. אנחנו מזמינים את כולכם לבוא אלינו, להכיר את הבוגרים שלנו, להכיר את ימי הכיף המדהימים שלנו. אנחנו מציעים גם פעילויות של גיבוש צוות, גם פעילויות גלישה, ימי כיף, לחברות, לצעירים, למבוגרים, למשפחות. כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו, תבואו לעשות את זה אצלנו. זה לא רק יום כיף, זה הרבה מעבר ליום כיף. בואו לפגוש את הים אחרת. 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 You know you could.